תקלטו מה קורה פה בכניסה לשופרסל, תגידו לי האם זה נראה לכם מהלך הגיוני. עזבו את המסכות שכולם שמים אותם כאילו שזה מה שיציל אותה, תור בלתי נגבר. באמת נראה לכם שזה היה פקודה הגיונית ששווה לשתף איתה פעולה? חברים, אם ישפריצו לידכם איזשהו ריח, אתם תריחו את זה אפילו מבעד למסכות, אוקיי? זה לא מונע מחלות. אתם סתם נכנסים לפאניקה מיותרת, תתעוררו כבר. יואו, איזה אנשים, אני אומר לך, תגלי איזה תור, בלתי נגמר, זה נשמע לך שפוי? שפוי, מה לעשות, חג, אנשים שומרים על ההנחיות, מה? אבל נראה לך שזה הנחיות חכמות? קודם כל, אל תעלם אותי, תתעלם את זה לפייסבוק, תשאל את זה, אני אומר את זה.